מכישלון, אחרי כישלון, אחרי כישלון, אחרי כישלון, אחרי כישלון שנגמרות לי כבר האצבעות בידיים וברגליים ביחד, הבן אדם שהפך את זה לפרויקטים בינלאומיים, והיום דורון ליבשטיין שכאן איתנו, הוא לא רק מנטור, הוא מנטור של מנטורים, הוא יזם בנפשו, והוא יעזור לכם ללמוד איך להפוך את הכישלון שאולי נראה לכם שהעולם חשך עליכם להזדמנות הגדולה ביותר של החיים שלכם, מיד אחרי הפתיח. ברוכים הבאים לעוד פינה שבועית של השטן והמלאך. ברנרד מזל טוב, שי סגל, איתנו דורון ליבשטיין. איזה כיף להיות איתכם, סוף סוף. לגמרי. וזה גם, הם רואים את זה מהמסך, אבל אצלנו זה, אתה יודע, במציאות מה שנקרא. אמיתי. לפני שאנחנו מוצאים ממנו את כל המידע, את כל הסיפור שלו, דבר ראשון הרשמה לערוץ פה למטה, כפתור האדום, סאבסקרייב. עקבו אחרינו, אנחנו כל שבוע עושים רעיונות עם יזמים מצליחים, כמובן שהמטרה שלנו להראות שאנשים לא נולדו מצליחים, אלא הגיעו להצלחה בכוחות עבודה קשה, וכל אחד בדרכו שלו, סאבסקרייב, ובואו נתחיל. אז קודם כל, מי אתה דורון? מה אתה עושה היום? ככה, נתחיל מהיום ואז נלך להיסטוריה, מה שנקרא. אז כמו שאתה הצגת אותי, אני יזם ומנטור של מנטורים. אני בן 49, נשוי לשירי, אבא לנוי, לירון וקשת, 3 בנות, כך שאני בסביבה טובה. סביבה של בנות, תדע, זה סביבה מאוד תומכת, בייחוד לגבר, לאבא, מאחל את זה. הרבה הכלה, הרבה רגשות. ומקבל הרבה אהבה והרבה תמיכה, שזה דבר חשוב, גם מה שקיבלנו בבית, גם מה שאנחנו מקבלים עכשיו בבית. התמיכה של הסביבה היא מאוד מאוד חשובה, בייחוד כשהנושא שלנו היום הוא כישלונות, ואיך להיקשר קדימה, מה שנקרא. כן, להיקשר קדימה, בדיוק. עשיתי הרבה דברים בחיים. הייתי במייקרוסופט 14 שנה. 14 שנה, מתי זה התחיל? התחלתי ב-1993. לא, בכמה היית? הייתי בן 24 כשהתחלתי במייקרוסופט. בגיל 26 הייתי סמנכ"ל השיווק של מייקרוסופט בישראל. שנתיים כבר הספקת להגיע לסמנכ"ל. וגם השנתיים אחת הקשות, כי כל הזמן רציתי לנהל, וביקשתי מהמנכ"ל שלי, אריה סקופ, תן לי לנהל, וככל שביקשתי מה קרה, הוא יותר התנגד. פחות. הוא יותר התנגד, ככל שביקשתי הוא יותר התנגד. חייב להגיד לך ש10 שנים מאוחר יותר, אני כבר קופץ איתכם, הייתי באירופה, בהנהלה האירופאית של מייקרוסופט, שכבר הייתי מנכ"ל MSN ולקחו אותי להנהלה האירופאית, היו לי 4,000 איש. כל זה קורה שאתה שכיר. באותו זמן שכיר. ואת מי מיניתי להיות מנהל? זה נורא חשוב. לא את מי שרצה להיות מנהל, את מי שחשב, הרגיש והתנהג כמו מנהל, עוד לפני שהוא נהיה מנהל. בסדר? שימו לב, זה מאוד מאוד חשוב. הבנתי את זה מאוחר מדי, בשנים הראשונות, שנתיים הראשונות, לפני שהוא נתן לי לנהל, שיגעתי אותו. פשוט שיגעתי אותו. נורא רציתי לנהל, הייתי מפקד בצבא. חשבתי שאתם יודעים, אגו. אנשים זה כוח, זה... אגב, זה היה בישראל, בארצות הברית. מה זה? הייתי פה בארץ, הייתי פה בהרצליה, רחוב מסכית, כאילו אנחנו ממש קרובים. גדול, זה 1.5 מטר. לפני כן הייתי ברמת גן, התחלנו ברמת גן את מייקרוסופט, היום זה ברעננה, דבר גדול, 350 איש, אני הייתי העובד השביעי. וואו. ופרשתי בשנת 2006 והקמתי את העסקים הפרטיים. עדיף להגיד גילאים 10 שנים, כי אנשים התחילו להוציא להם למחשבון. אז הייתי בן 36, כאשר פרשתי. עד גיל 36, רק רוצה לשים דגש. שכיר. הייתי שכיר. וואו, זה אתה יודע מה? בוא נחזור רגע לילדות. בגיל 12 אני כבר מקים עסקים בפני עצמי, אני מלמד בכפר נטר מורים ותלמידים, מחשבים באותם ימים, בייסיק, לוגו, כל מיני דברים כאלה. אני מתפרנס מזה בכבוד מגיל 11, בגיל 14 כבר יש לי קפיטריה בהדסים, כפר הנוער, ביחד עם אבא שלי ודוד שלי, אני מפעיל אותה בלילות. בגיל 17 אני מחלק עיתונים, בגיל 19 כבר יש לי פאב. זה נראה כאילו הלכת אחורה, נולדת יזם בנשמה, ואז הלכת בזבזת 15 שנה בשביל להפרנס. פה אני פונה לצופים שלנו ואני אומר להם, גם בתור שכיר אפשר להיות יזם. יזם זה DNA, זה בנשמה. ואני החלפתי תפקידים במייקרוסופט ועשיתי לפעמים 3-4 תפקידים בו זמנית, הייתי מנכ"ל MSN, סמנכ"ל השיווק ומנהל חטיבת אונליין שאחראית על כל הסטארט-אפים. במקביל. ניסו לחסוך בכסף? לא, פשוט אני בן אדם שאוהב מספר רב של עיסוקים ויוזמות. אני אוהב לבנות, ואחר כך להביא מישהו שינהל. שזה, למדתי להכיר את עצמי, וזה יזמות, כמו שאנחנו אומרים. אני אוהב לעזור למנטורים להצליח,
וכשהם מצליחים אני מרגיש נהדר, ממשיך הלאה למנטורים הבאים. כשהתחלת עד גיל 19 היית עצמאי, למה בעצם לא המשכת עם כל העסקים וכל הפרויקטים? למה הקלטת בשלב מסוים, כן להיות שכיר, כן לתת לבוס אחר להיות מעליך? אני חושב שיש פה משהו שבא מהבית, והרבה אנשים שצופים בנו מכירים את זה. אבא שכיר, היה איש צבא קבע, אמא שכירה, עובדת מדינה, איפשהו זה נכנס ל-DNA של להתחיל שכיר עד שמקבלים את הביטחון. אבל היית כבר עצמאי. כילד, כצעיר, כאחד כצעיר, 19 זה לא כזה צעיר. אין לו דרך אחרת לעבוד אצל מישהו. אין לך מה לאבד עדיין, אתה גר אצל ההורים, אין לך לדאגות. אבל בגיל מאוד מאוד צעיר גם יזמתי, הקמתי את הבית שלי, אנשים, זה נשמע הזוי, אבל בגיל 21 בניתי בית בתוך פרדס. זאת אומרת, הפכתי את הפרדס למשהו שאפשר לבנות עליו, עשינו איחוד וחלוקה, ובניתי לי בית בגיל 21, לי ואשתי, שהתחתנתי איתה שנה אחרי זה, ומכלום. זה לא שקיבלנו מההורים, זה לא שהיה לנו פשוט... גיל 21. כן, כן, כן. ובמייקרוסופט באותם ימים, המניה עפה לשחקים. כל יום זה היה עוד ועוד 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 ועוד. ויחסית בגיל צעיר הרגשתי ביטחון כלכלי, שאפשר לי, כשפרשתי ממייקרוסופט, לעשות את מה שאני רוצה. 36 זה יחסית, זה בגיל ביניים כזה, כן, זה לא כן. קל ולא קל. זה הגיל האידיאלי, הייתי אומר, כי מצד אחד זה לא סיכון גדול מדי, ומצד שני, יש לך את הבשלות המסוימת הזאת וההבנה העסקית של מה צריך בשביל להצליח. זה לא אומר שזה הצליח לי, חבר'ה. כשיצאתי ממייקרוסופט הייתי בטוח שאני הולך לכבוש את העולם. ואתה מתפקיד ניהולי, אתה... מה היה הפרויקט הראשון? יצאת ממייקרוסופט, מה היזמות הראשונה? האמת שהיזמות הראשונה שלי, רציתי לעשות אותה שוב בתוך מייקרוסופט. הלכתי לכנסים, הרצאות, סדנאות, למדתי אימון אישי, וכחלק מתוך התהליך אימון עסקי, אימון למנהלים בכירים, הכל במקביל לעבודה שלי במייקרוסופט, וקראו לי The Coach, המאמן המנהל. הייתי מסתובב בין המדינות, בין הארצות, מנהל את האנשים שלי בצורה של מאמן. ומאמן... אימון של מה? מאמן מנהל הוא אחד כזה שמבין שההצלחה שלו זה הצלחה של העובדים שלו. זה לא הם פה בשבילי, אני פה בשבילם. אני רוצה לקטוע אותך שנייה, יש הרבה סוגים של ליווי, ניהול, מה הכשרת אותה? בתור מנהל, היה לי ביזנס יוניט שלם, הקמתי עסק שלם במייקרוסופט שבא להראות ללקוחות את הערך במוצרים שהם כבר קנו. מה קרה? באמת, זיהיתי במייקרוסופט שהביאו אותי לאירופה, שאנשים קונים את המוצרים, קונים לייסנס, אבל לא משתמשים. למה הם קונים? בגלל שהם לא רוצים שיתפסו אותם על פיראטיות. אבל בפועל להטמיע מערכת חדשה, אופיס אז, החדשים, לוקח לאנשים המון כסף, ההטמעה והלימוד וההדרכה, והייתי צריך להכניס אנשים בתוך ארגונים מומחים, יועצים, כדי שיראו להם את הערך של ה-new features במוצרים החדשים. אתה הכנסת את מה שהיום הוא אי אפשר בלעדיו בעצם. מה שהיום הוא כל כך מובן מאליו, אתה היית צריך לעבוד כדי לגרום להם להכניס את זה. זה היה נושא של deployment, הטמעה ושימוש בפיצ'רים החדשים במוצרים אחרי שכבר רכשת אותם. אחר כך נתנו לי את כל הפתרונות של מייקרוסופט, ואחר כך את כל השיווק של מייקרוסופט באירופה, אפריקה והמזרח התיכון. וכשאני עושה את הדברים האלה, אני יותר ויותר מתפקד כמנהל, אבל שהוא מאמן את האנשים שלו לגדול, לצמוח ולהצליח. למדתי את זה בצורה רצינית, ויום אחד הגעתי לטוני רובינס, Unleash the Power Within, 2004, לונדון, אקסל, שעדיין היית 14-15 אלף איש, אני עובד במייקרוסופט. למה בעצם הגעת לשם? זאת אומרת, אני רוצה רגע לקחת צעד אחורה. אם אני מסתכל על 85, אפילו 95% מעולם השכירים, הם מסתכלים על בוא נעשה את העבודה שילך הביתה. איך הגעת ממקום של שכיר, נעצים את עצמי, נלמד, Unleash the Power Within, מאיפה זה הגיע? האמת שמ-day one, מהיום שבו נהייתי מנהל בגיל 26, היו לי מאמנים. הייתי הראשון במייקרוסופט שקיבל אימון פה, אז לא היה מקצוע כזה שנקרא אימון עסקי, היו מאמני כדורסל, אריה מליניאק ואחרים שעובדים איתי היום. כן, ספורט זה היה. עבדנו עם חברת הדרכה שקראו לה טאקה הדרכה, והמנכ"ל שלהם, שמעון בר, היה המאמן האישי הראשון שלי. ולאורך השנים כל הזמן היו לי מאמנים. כשהגעתי לאירופה לקחתי חברה בשם Culture Shock, שלימדה אותי אימון לתרבויות השונות ואיך להצליח במבנה של הרבה תרבויות. ולכן האימון כבר היה מוטמע בתוכי, וכשהגעתי לטוני רובינס וכתבתי את חזון חיי, מה יצא לי? לא הבנתי מאיפה זה בא. להביא את האימון להמונים. עכשיו אתה אומר לעצמך, רגע, אני במייקרוסופט, להביא את האימון להמונים, לעזור להם
להגיע למקסימום הפוטנציאל שלהם, ואתה יודע, סינכרוניות, באותו זמן במייקרוסופט משנים את החזון. בהתחלה זה היה מידע בקצות האצבעות, אחר כך זה היה מחשב לכל אחד ובכל שולחן בבית ובעסק, ופתאום היה to enable people and businesses to realize the full potential, לאפשר לאנשים למצות את הפוטנציאל שבהם. אמרתי, בוא נעשה אימון. אז בניתי תוכנית שלמה, שבמייקרוסופט אנחנו נעשה אימון דרך האינטרנט, שיביא את האימון להמונים. באתי לביל גייטס וסטיב בלמר, סיפרתי להם על החזון שלי, ואמרו לי, בכלל לא הבנת. לא באמת התכוונו לממש את הפוטנציאל, התכוונו להיות יותר פרודוקטיביים, לחסוך זמן, לעזור לאנשים להיות יותר טובים, אבל לא אימון אישי. גדול. אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, כשיש לך רעיון, ואתה כבר דלוק עליו. אתה כבר עליו, ופתאום אומרים לך, לעצור לא, אותך. אי אפשר לעצור אותך. זה היה הטריגר שהוציא אותי לעצמאות ולעזוב את אני ממשיך. מייקרוסופט, ואמרתי, אם לא פה, אני אעשה את זה לא, אבל בעצמי יזם פה ביל בארץ. גייטס, אשכרה הוריד אותך מהרעיון. מה זה הוריד אותי? שחבל על הזמן. הוא אמר לי, לא הבנת את החזון שלנו. אין נעים להגיד לו, אתה לא הבנת, זה החזון שלו. אז אמרתי, אין בעיה, אני אעשה את זה בעצמי, ובאמת פיתחתי את זה, והייתי ובטח בטוח. פה יצאת עם אגו וביטחון. מה זה ביטחון? לא רק זה, במייקרוסופט עוד ביקשו ממני לתת עוד שנה, לעזור להם לעשות איזשהו פרויקט מאוד גדול, ובשנה הזאת כבר להגיע לארץ ולעבוד ולעשות את הדברים שלי, רק לנסוע לשם הרבה. ואחרי שפרשתי... היית בארץ כל הזמן הזה? לא, לא, הייתי בלונדון 3 שנים, חזרתי, עוד שנה הייתי על הקו, וכבונוס בסוף עוד נתנו לי עוד שנה, מה שנקרא, מתנה. מענק. וזה אפשר לי באמת... אחד לשנה הבאה. אפשר לי באמת להקים פה עסק מאוד משמעותי, קראתי לו בהתחלה קואוצ'ינג אינטראקטיב, קניתי חברות לתוכי, קניתי חברת פיתוח שקראו לה אז הייטיץ', שפיתחה פלטפורמה ל-e-learning, והייתי בטוח שאני הולך להצליח בענק. הייתי בן 36, וקדימה, פיתחתי את הפלטפורמה, לקחתי 30 מאמנים בארץ, 30 בארצות הברית, 30 בלונדון, ישר הלכתי בגדול. היה לך גב כלכלי לדבר הזה? כל מה שחסכתי במייקרוסופט השקעתי פה, והפלא ופלא, זה לא עבד. לקח לי 2 להבין, עכשיו זה... לא עבד, פשט את הרגל חובות של מיליונים או לא עבד? לא עבד, הייתי צריך ללכת לעבוד במקום אחר, להיות יושב ראש תפוז, הפורטל, להביא את הכסף לשלם לעובדים, עד הרמה הזאת. לא עבד, זה אומר שמכרתי את הבית שלי בכפר יונה שבניתי בגיל 21 והשקעתי את כל הכסף בעסק. לא עובד, זה אומר שהמאמנים האלה שהבאתי להם לקוחות והבאתי להם לידים, אפרופו אפילייטס, והבאתי, לא ידעו לקנברט את זה ללקוחות משלמים, וכשהם כבר ידעו הם העדיפו להשאיר את זה בפייס טו פייס הרגיל, בייחוד הישראלים שאומרים מה שלא רואים בלבן של העיניים לא עובד. הגישה שלי הייתה אימון בהתכתבות, אימון דרך סקייפ, אימון אישי עצמי. אתה מול המחשב, בכלל מול מערכת שבונים לך, שהיא מערכת עצמאית. להביא את האימון להמונים, זה אומר להוזיל אותו, להנגיש אותו, לאפשר לכל אדם שרוצה להתאמן. כן, אבל העניין בזול, שאתה לא באמת יכול לתת להם את כל הכלים, כי אתה צריך לשלם משכורות, כמו שאתה אומר, יש לך הוצאות בעסק, כדי שחושבים זול, אתה לא יכול לתת 100% אפקטיביות שאתה מוכר מוצר בזול מדי. כי אין לך בשר לעצמך בסוף. תראה, הנחת היסוד שלי הייתה, ויכול להיות ששגיתי, שכל אדם צריך אימון. כל בן אדם. בין אם זה בבית, כלכלת המשפחה, בין אם זה לזוגיות, בין אם זה לילדים, בין אם זה לבריאות, בין אם זה לעסקים, בין אם זה לכסף, כולנו צריכים אימון. אימון זה הדרך לגדול. ולא מלמדים את זה בבית ספר. כל הדברים האלה שדיברתי עליהם לא מלמדים בבית ספר. זה לימוד של החיים. נכון. בית ספר זה בזבוז. וחשבתי שאני אוכל לתת למאמנים דרך להגיע להמונים שהם לא יכולים להגיע אליהם. כי הם, כשהם גובים, נגיד, מינימום $100 למפגש, זה משהו שרוב האנשים לא יכולים לעמוד בו. זה משהו שהוא מעל היכולת של רוב האנשים, ולכן אמרתי בוא נוריד את זה טיפה. בוא ניתן איזה משהו של אימון עצמי ב$35, של אימון בהתכתבות, שמאמן יכול לעשות 100 כאלה. בסדר? אם בפגישות אישיות הוא יכול לעשות 15 בשבוע, 20 גג, הוא מפוצץ, אין לו אוויר לנשימה, כאן הוא יכול לעשות 100 לקוחות בשבוע, וזה אפקטיבי, וזה עבד, ועשיתי את זה במקאן אריקסון, ועשיתי את זה בכל מיני מקומות, ארגונים, לקוחות סופיים, ראיתי שזה עובד, אבל זה לא התרומם. אימון להמונים בשבילי היה מיליון איש, לא הגעתי לאלפים בודדים.
אז הייתי חייב להמציא את עצמי מחדש. לקח לי 2.5 להבין את זה, והרבה אנרגיה וכסף. אתה אומר להמציא את עצמך מחדש, כאילו זה הכל טוב, בוא נמשיך, אבל שבן אדם בא עם חזון כזה גדול, והחיים שמים לו כזאת סתירה מול הפנים של החזון שלך לא הצליח, והעסק שלך כשל, וחובות, איך התמודדת עם זה? אז כי אני בטוח שאז, התחלתי בזה ואמרתי... אז לא סתם המשכת קדימה, בטוח שהיה איזה... בשלב הזה עוד הייתה לי סביבה תומכת. אני מכיל אותנו לעתיד, שבאיזשהו שלב גם הסביבה התומכת הפסיקה לתמוך. אבל הייתה לי סביבה תומכת וחברים, והם באו ואמרו לי, תשמע, עכשיו הזמן לגייס כסף. בסדר? לא רק הכסף שלך, כי אתה שורף פה את כל מה שעבדת כל כך הרבה שנים, וגייסתי מאנשים מדהימים, אילן שילוח, מנכ"ל מכאן אריקסון השקיע, ויוסי אקרמן, ומוטי גוטמן, ואנשים באמת, אסתר ברק, אנשים מדהימים, האמינו בי, הסתכלו לי בעיניים ואמרו לי, בך אנחנו משקיעים, לא בעסק, בך, אנחנו מאמינים בך, ואנחנו יודעים שעם הון אתה תצליח להרים את העסק הזה. וכשראיתי שזה לא הלך, זה גם לא הלך, אחרי ההשקעה. ישבתי עם כל הצוות, מה זה לא הלך? כל הכסף הזה... זה לא קרה. היינו צריכים להמציא את עצמנו מחדש, ואח שלי בא עם איזה רעיון גדול, אופיר, שגם עבד איתי אז בעסק, הוא אמר, בוא ניקח ספרים של אותם מנטורים בינלאומיים גדולים, לא המנטורים הישראלים או המנטורים שאני עבדתי איתם, מאמנים, נלך ליגה אחת למעלה, כאלה שמכרו עשרות מיליונים של ספרים, ונעשה מערכת שעוזרת לממש את הרעיונות מהספרים באימון אישי לאנשים. זאת אומרת, קראת את חוכמת המנהיגות של רובין שרמה, נעשה לך תוכנית אימונים עם רובין שרמה, שאתה יכול לממש את הרעיונות. 7 חוקים רוחניים להצלחה של דיפאק, העבודה של ביירון קייטי, וזה היה הרעיון שלו, ואמרנו, רעיון גדול, כי אם מתוך עשרות המיליונים 10%, 5% יקנו את המוצר שלנו, זה יהיה להיט. ואם בכלל נעשה את זה ביחד איתם, לא לבד, יוצא דופן. עשינו פיילוט, ווינינג, שזה ספר שכתב ג'ק וולש, שהרצנו את זה במכאן אריקסון, ועשינו מיזיס את הגבינה שלי. ראינו שזה עובד טוב, ואז פניתי לכל הסופרים האלה. פניתי ישירות, אף אחד לא ענה. פניתי דרך ההוצאות לאור, אף אחד לא ענה. פניתי דרך ההוצאות לאור הישראליות, אף אחד לא ענה. אתה מרגיש שיש לך רעיון גדול, אבל אתה לא יודע עם מי לעבוד. אתה חושב, רגע, לעשות את זה בלי האישור שלהם, יתבעו אותי. אני צריך להגיע אליהם, והתחלתי לספר לחברים. אמרתי להם, זה מה שאני רוצה לעשות, זה הרעיון שלי, אני לא מצליח להגיע אליהם. לא עבר הרבה זמן, בערך חצי שנה, שזה הרבה זמן ליזם, אבל לא הרבה זמן בראייה כזאת של עברו מאז שהקמתי את המיזם הזה, 13 שנה. כן. ופנתה אליי בחורה בשם ארנינה קשטן, שהכרתי אותה, אבל לא הכרתי אותה מי יודע מה, אומרת, ביירון קייטי באה לישראל, רוצה לפגוש אותה? אני אומר, מה זה רוצה? אני מוכן. והיא אמרה לי, בסדר, אני אדבר איתה, אני אשאל אותה אם היא מוכנה לראות אותך. זה היה 2006, היא הגיעה לישראל, קיץ, היא שואלת אותה, היא אומרת, יאללה, שיבוא. אני שואל באיזה שעה, אומרים לי, צהריים. בערב מתקשרים אליי יזמים, אלה שהביאו אותה לישראל, אומרים לי, תשכח מזה, היא לא יכולה לפגוש אותך בלי שאנחנו מאשרים, אנחנו לא מאשרים. אמרתי לה, ארנינה קשטן, הם לא מאשרים, מה לעשות? היא אמרה, אני אשאל אותה מחר מה לעשות. אבל בכל זאת תבוא. אז באתי, ישבתי איתה בצהריים, והצגתי לה את החזון, והיא אומרת, אני אוהבת את זה. וכל מי שסביבה אומר לה, זה לא יעבוד. והיא אומרת, אני מאמינה שאנשים יוכלו להתאמן איתי אונליין, והם אומרים לה, בלי מאפשר, בלי פסיליטטור, זה לא יקרה. התלהבתי, סוף סוף קיבלתי כן, מורה ראשונה. לקח חצי שנה עד ששמעתי ממנה פעם שנייה. זה אחרי שהיא אמרה כן. היא אומרת כן ונעלמה. אבל בחצי שנה הזאת, התקשר אליי עוד חבר, פלי הנמר, אנשים ומחשבים, שואל אותי, רוצה להביא ביחד את דיפאק צ'ופרה לישראל? אמרתי לו, מה זה רוצה? אני עכשיו נוסע. ובאמת נסעתי ופגשתי את דיפאק ואת מי שאחראית על הנסיעות שלו, ואחרי 3 חודשים, עוד לפני הנסיעה הזאת, הגיע לארץ רוברט קיוסקי. אז מטר, ההוצאה לאור, זכרו שאני רוצה, פנו אליי ושאלו אותי, עדיין אתה רוצה לפגוש אותו? אמרתי כן, פגשתי אותו, הוא צעק עליי, פגישה שלמה, איפה הכסף, איפה הכסף, מה, איפה הכסף ברעיונות שלך? הוא מאוד ממוקד בכסף, אבל הוא הזמין אותי אליו, לפיניקס, לפגוש את כל האנשים שלו מכל העולם. ואז נסעתי לנסיעה, פגשתי אותו, פגשתי את ביירון קייטי, פגשתי את דיפאק צ'ופרה, מכאן הכל התחיל, יצרתי מערכת שלמה, מדהימה, שלוקחת ספרים וחוויה אינטרנטית
יוצאת מן הכלל, עוזרת לאנשים להטמיע את הספרים. דיפק שיווק את זה ללקוחות שלו, ביירון קטי ללקוחות שלה, רובין שרמה ללקוחות שלו. החלטתי לא לעשות רוברט קיוסקי, הוא צעק עליי כל הזמן, זה לא היה נעים, וכל מה שהוא רצה כן, אבל זה מורה או מנטור, מה? אני רוצה רגע לעצור גם ולתת פה את הנקודה הזאת של... אני רוצה שני דברים להגיד. קודם כל, אתה כאילו, זה מצחיק איך אתה זורק את הדברים, כאילו, כן, אז פגשתי את ביירון קטי ואת רוברט קיוסקי, אנשים מנטורים הכי גדולים בעולם, אתה יודע, זה אגדות חיות מה שנקרא, ולא רק פגשת אותם, גם עשית איתם עסקים, ושזה מדהים בפני עצמו, ואני רוצה... שתי סיבות. כן. כי הרוב האנשים שואלים אותי, איך הגעת אליהם? אז קודם כל סיפרתי, דרך חברים. זאת אומרת, חברים עוזרים יותר משכל אחד אחר עוזר, וזה לא החברים הכי קרובים, זה מעגלים יותר רחוקים. זה יוצא מעגל חברתי. אז הם אפשרו את הפגישה הזאת. ולרוב האנשים ששואלים אותי איך הגעת אליהם, אני שואל, ניסיתם? 99.9 אומרים לי לא. אני אומר להם, למה? הם אומרים לי, לא האמנתי שהם יסכימו. גדול. ואני אומר להם, חבר'ה, כולם מסכימים. תפנו לשי, תפנו לברנר, תפנו לדורון, כולם מסכימים. באופן טבעי, אתה יודע, בהרצאות שלי אני שואל את האנשים, מי אוהב לתת? כמה מרימים את היד? 100%. 100%. אין הרצאה שאני שואל אותם מי אוהב לתת, שאנשים לא מרימים את היד. באמת? כולם אוהבים לתת. אני שואל אותם מי אוהב לקבל. כמה עונים? כמה? 20%. לקבל. נשמע לא הזוי, רוצים נכון? לקבל. אנשים יותר קל להם לתת מאשר קטע. לקבל. יותר קל להם, הם אוהבים לתת. אתה יודע, דרך הנתינה יש קבלה וכו', אבל... שואל אותם למה? זה שזה אמיץ אחד או שתיים שאומר לי, אם אני אקבל, אחר כך אני אצטרך גם לתת. אני אהיה חייב לו, ואני לא רוצה. עכשיו תבינו, כל המהות של כל מה שאנחנו עושים פה, זה נתינה וקבלה. חוק הנתינה וקבלה של דיפק צ'ופרה, זה מהתוכנית שלי. יום ב' זה the law of giving and receiving. ואם אנחנו לא מאפשרים את הזרימה הזאת, אנחנו עוצרים המון דברים. אז אני קיבלתי מהחברים שלי את ההיכרות עם המנטורים האלה. למנטורים אני נתתי, כל הזמן באתי בנתינה, נתתי להם את האפשרות להגדיל את ההשפעה שלהם בעולם, לעשות מהספרים שלהם משהו אינטראקטיבי שעובד, והם הלכו איתי all the way. אבל עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. אתם חושבים שהצלחנו? שהבאנו את זה למיליונים? מה התשובה? כנראה שלא. אתה שואל כנראה שלא, התשובה היא לא. וזה הפתיע אותי, ולא ידעתי מה לעשות עם זה. כי זה משוגע, כי כבר אתה... זה כבר לא רק דורון, זה דורון והמנטור הכי גדולים בעולם. ביירון קייטי, טים קיי, לכל אחד יש עשרות מיליונים שמכירים והבאנו אותם. את זה, אני אגזים, ל-20-30 אלף איש. וואו. זה לא הצלחה. החזון היה להביא את האימון להמונים, למיליונים. לא, הבעיה על מנטורים כאלה זה להגיע בספרים שמכרו מיליונים, והם שמו אותי באתר שלהם, ואל תשאלו. אמרתי, מה עושים עכשיו? בתוך הספרים היו באמת חוכמה אדירה, wisdom. ועלה לנו רעיון, אולי נעשה ציטוטים מהספרים, השראה יומית, נשלח לאנשים ב-SMS ב-10 בבוקר. הפעם למדנו, אמרנו נעשה פיילוט. הלכנו לסלקום, אני אומר הלכנו, זה אני והצוות. והלכנו רק עם רובין שרמה, ועשינו ניסוי. כל יום ב-10 בבוקר אתם מקבלים SMS עם השראה יומית מרובין שרמה. משפט שבאמת גורם לכם לעצור, לחשוב ולקבל השראה. וזה היה להיט. 20,000 איש. חברת סלקום? כן. עשינו את זה לכלוגיה בחברת סלקום באותו זמן. זה היה פיילוט. אחר כך אמרנו 20,000 איש, משלמים 2 שקלים ביום, 40,000 שקל ביום. נתחיל לעוף, ואנחנו רואים זה טוב. אני רץ לכנסים בארצות הברית, Celebrate Your Life זה נקרא, ואני החתמתי 17 מנטורים. וואו. על לעשות את זה worldwide. לקחתי חברה בשם N-Wise שיעשו לי את כל הפלטפורמה של SMSים וטקסטים וכולי, ואני יוצא עם זה בהשקה גדולה. ומה אתם אומרים? הצלחה או לא? כבר עשינו פיילוט, הוא הצליח. מה אתם אומרים? הצליח. כישלון קולוסלי. האמריקאים אומרים לי, מי צריך את זה? יש לנו טוויטר, יש לנו פייסבוק, הכל בחינם. למה שנשלם בשביל לקבל השראה יומית מאחד המנטורים? בשלב הזה זה כבר קשה. הגענו ל-2010, עברו 5 שנים. איך אתה אתה הצלחת? עצמאי, זה הצירה בין הכישלונות, שאנשים יבינו כמה פעמים הוא כבר... איך הצלחת להרים את עצמך מהמיטה אחרי כל כישלון כזה? הפעם זה קשה, כי גם החברים הקרובים אומרים לך, דורון, אולי טעית. אולי אתה טוב בתור שכיר, אולי אתה מנכ"ל, סמנכ"ל, בזה אתה טוב. אולי בתור יזם, אבל בין לבין לא היית טוב. צריך זמן התאוששות, יכול להגיד לך, אני איבדתי 3 עסקים, בין לבין הייתי צריך איזה חצי שנה לאסוף את עצמי נפשית
ולהגיד יאללה יוצאים למסע עוד הפעם, לא היה לך עצירות בין אני חושב שזה קצת DNA של אופטימיסט חסר תקנה, שזה אני. וכשאתה אופטימיסט, נשמע לי לא שפוי יש בשלב כאלה הזה. יגידו חולם באספמיה, גם הייתה לי תפיסה שהיה קשה להוריד אותי ממנה. בשנים הראשונות אנשים היו באים ואומרים לי, דורון, אתה עדיין חושב כמו במייקרוסופט. אתה לא מבין שאתה סטארט-אפיסט קטן, שאין לו משאבים, ואתה מתנהג כאילו אתה במייקרוסופט. אתה מדבר על קואוצ'ינג אינטראקטיב או מנטורס צ'אנל, ששיניתי את השם שלה לאורך השנים, כאילו זה מייקרוסופט או אפל ואמרתי, זה בדיוק הכוח. כי כשאתה בא מעוצמה, ואתה בא כשאתה חושב שאתה גדול, מתייחסים אליך כגדול. כשאתה בא כקטן, מתייחסים אליך כקטן. ולכן בשלב הזה באמת קשה. באמת קשה. זה היה באמת שלב ראשון שאני יכול להגיד... והיית נשוי, אשתך בדרך כלל... מה זה נשוי? 3 בנות, ואשתי באמת... בדרך כלל, כשיש ילדים, האישה אומרת, לך תהיה שכיר, כאילו די, מספיק, זה כסף של הילדים שלך. זה היה הפעם היחידה שבאמת גם אשתי וגם אבא שלי וגם חברים קרובים שלי לקחו אותי לשיחות של, שמע, אתה סיכנת את כל מה שיש. אתה לקחת את כל החסכונות. לקחת את הבית. וכמה כבר היית? אני כבר הייתי בן 41. גיל שבדרך כלל כבר יש לך גב, אז זה הגיל שאתה מתחיל, כבר יש לך פנסיה ויש לך חסכונות, ואתה אומר פה, שברתי את כל הקופות. הייתי אחראי, זה לא חוסר אחריות. שימשתי כיושב ראש של כל מיני סטארט-אפים ועזרתי להם, השתמשתי בניסיון שלי, יושב ראש תפוז, הנפקנו את תפוז, הייתי 7 שנים יושב ראש תפוז, ועשיתי עוד כל מיני דברים, אבל לקחתי את הכסף הזה ושילמתי לעובדים. זאת אומרת, החזקתי את המערכת הזאת עוד ועוד, ואני מדבר איתכם 2010, 5 שנים שאנחנו רצים, את כל הכסף של המשקיעים שרפתי. לא נעים להסתכל להם בעיניים, כי הם מאמינים בך, את הכסף שלי שרפתי, ובשלב הזה אני מקבל החלטה הכי הזויה שיש. אם קודם נסעתי כל איזה 6 שבועות לארצות הברית, עכשיו אני הולך לנסוע כל 3 שבועות. דרך אגב זה ממשיך עד היום. אני אשקיע שבוע בארצות הברית, אני אעבור מנטור, אני אהפוך כל אבן עד שאני אמצא את הדבר הזה, האחד שיצליח. מה, זה נשמע... לא השתגע עליך מכל הסיפור? זה נשמע הזוי, כי... אפשר לחיות בזוגיות, שאתה רק מפסיד, יש לך 3 ילדים בבית צריכים לאכול סוף היום. שאתך פשוט, לך תעשה את זה, זה לא מתחבר לי בסיפור. זה השיעור הכי גדול. כי אני מרגיש, חושב, וזה פיזי, שזה בטוח מצליח. אני יודע שזה יצליח. אני קורא את הספר של חשוב להתעשר, נפוליאון היל, ואני יודע שאסור לוותר מטר לפני הזהב. אני יודע את כל זה ואני מרגיש את זה בפנים. המציאות עדיין לא מראה את זה. אתם מכירים את זה שבן אדם מתנהג כמו מיליארדר, אבל בחשבון הבנק יש מינוס. אנשים אומרים, הוא הזה, זה לא הגיוני, הבן אדם באשליה. אבל אם הוא לא מוותר מספיק זמן, בסוף הוא מגיע. בסדר? וזה כנגד כל ההיגיון. אני מלמד את זה היום, איך לחשוב, להתנהג ולפעול, להרגיש כמו מי שזה כבר קרה לו, לפני שזה קרה לו. כן. וזה הקטע. אני הרגשתי שזה מצליח, זה הצליח, אני פשוט עוד לא חוויתי את זה. כמו ג'ין רון אומר שבתחילת דרכו, הוא אומר, הבאתי טיפים למיליונר, כאילו איך להיות מיליונר הרבה לפני שעשיתי כסף בעצמי. ממש ככה. זה בדיוק ממש ככה. ההוויה. יש אנשים שבאמת מבקרים את זה, שאומרים, he doesn't walk his talk, או he fake it until he make it, אבל זה עובד, זה עובד, זה עובד, זה עובד, זה עובד, ואני אומר את זה לכל הצופים, אם אתם צעירים או מבוגרים, אם נחלתם כישלונות, אם עברתם שריטות, אם היה לכם קשה, או אם הצלחתם ופתאום נפלתם, כולם עוברים, זה גלים, זה החיים. אבל בשלב הזה קיבלתי את ההחלטה הכי לא הגיונית, אני משקיע יותר, אני הולך לשבת שם, ובעצם זה שלב שבו אנחנו קוראים לזה לשרוף את כל הקשרים. כן. אין לי אופציה אחרת מלבד להצליח. כן. בסדר? אין אופציה אחרת. ובשלב הזה באמת לא לקח הרבה זמן, בערך 4-5 חודשים אני מגלה במרתף, מוחבא היטב, של דיפק צ'ופרה, איזשהו מנטור קטן כזה, חמוד, שעושה שם משהו שהוא קורא לו 21 ימים של מדיטציות. קוראים לו דיוויד ג'י, נראה כזה עם שיער לבן. הוא לא דיפק, הוא לא סיימון, דיוויד סיימון שהיה שותף של דיפק, הוא לא בטופ. והוא עושה משהו שהוא בתוך הבלוג, שנקרא 21 ימים של מדיטציות, ובסוף הוא מנסה למכור את זה דרך iAmplify וכו', והוא לא מצליח.
פעם הראשונה השתתפו בזה 6,000 איש, זה לא מרשים מי יודע מה, ברמה של ארצות הברית, אבל זה לא הצליח, ראיתי את זה. פעם שנייה כבר ישבתי על ידו כשהוא עושה את זה, והוא הגיע ל-9,000 איש, עוד פעם לא הצליח למכור. אמרתי לדיפק, תן לי את זה. עכשיו דיפק אמר גם ככה, אני חושב לסגור את זה, זה לא עושה כלום. כך. ובכלל את כל הסנטר שלי אני שוקל אם לסגור בסן דייגו, קח את זה, נראה מה אתה מסוגל לעשות עם זה. והפעם הראשונה שעשיתי את זה, היה לנו 17,000 איש, זה כבר קפיצה מ-9,000. 2. אבל מכרנו 45,000 דולר. וזה כבר נתן איזה... 6,000 איש, 9,000 איש להוציא 45,000 דולר, זה 17,000 עכשיו. 17,000 איש, עושים קטן. כל יום מדיטציה, 21 ימים של מדיטציה בנושא מסוים, ובסוף כמה מחליטים לקנות את זה, to own the MP3, מה שנקרא, לקנות את ה-MP3. נחמד, אבל עוד לא מתלהבים. פעם שנייה אני עושה את זה, כבר יש לי 90,000 איש. וואו. לא, סליחה, 51, פעם שנייה 51, מ-17 ל-51, אבל כבר מוכר 250,000 דולר. פעם שלישית, עכשיו זה כל 3 חודשים אני עושה, כבר 90,000 איש. מוכר 350,000 דולר. עכשיו מולמות להכניס כמות כזאת לא, של לא, דיגיטלי. זה קורה הכל דיגיטלי, הכל דיגיטלי, אנשים מקשיבים בבית ומקבלים המון תגובות ואנשים אוהבים, ואז קורה משהו, חברה של דיפק מתלהבת מזה, היא מוכנה לשווק את זה ללקוחות שלה, אתם יודעים איך קוראים לה? אופרה ווינפרי. אחת הנשים הכי מפורסמות בעולם. וכשאופרה משווקת את זה בפעם הראשונה, מצטרפים ויש 360,000 איש. היא מקבלת עמלה יפה, 15%. מ-90 ל-360. אופרה. יש לה כוח מטורף. ואז אנחנו מוכרים במשך חודש אחד 2.5 מיליון דולר. תשמע, רגע שהאופרה בפנים, אתה יכול למכור לכל העולם. הפעם הבאה אופרה כבר אמרה, אני אעשה את הפתיחה, דיפק יעשה את המדיטציה. 21. 680,000 איש. 3.7 מיליון דולר מחירות. עכשיו אני שותף של דיפק, בשלב הזה כבר אופרה נכנסת, אז היא לוקחת חצי, והוא לוקח חצי, ואני לוקח... הרבה חצאים. לא, כל אחד נשאר עם... אבל זה הרבה כסף. וזה הצלחה. ובשלב הזה, הגענו למיליון לקוחות בדיוק. 24 בדצמבר 2012, מגיעים למיליון לקוחות, וכולם חוגגים איתי את ההצלחה. הגעת לוי. וואו, הגענו לוי. וכולם נזכרים שהם ידעו שאני אצליח כל הזמן. תמיד זה כך. והכל בסדר, ואנחנו חוגגים. זה, מעניין אותי, זה, איך הצלחת להתמודד, איך אתה עבדת עם הדבר הזה של כל האלה של תפסיק, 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 פתאום, אני האמנתי בך תמיד. מה זה עשה לך בפנים? איך התמודדת עם זה? תראה, קודם כל, אני מפרגן לכל מי שהאמין בי, ואני לא זוכר את כל מי שנקרא לזה החליש אותי. בסדר? ויש לנו סביבה מחלישה, ויש לנו סביבה מרימה. כן. אנחנו צריכים כמה שיותר להיות בסביבה מרימה, אפילו שאנחנו לוקחים אחריות על זה, ואנחנו אומרים, אנחנו צריכים להרים את עצמנו, אין מה לעשות, הסביבה משפיעה עלינו, ואנחנו בוחרים את הסביבה שלנו. אם אנשים מורידים אותנו, פחות להיות על ידם, בסדר? אם זה אנשים בבית שמורידים אותנו, להגיד להם בואו לא נדבר עסקים. זה ממש ככה. כמו שקורה לי, קרה לשי. וזה קורה להרבה, זה קורה שההורים שלנו רוצים להגן עלינו, האחים שלנו, נזק הכי גדול באנשים הקרובים לנו, הם רוצים לשמור עלינו, הם לא רוצים שניפול, והם רוצים, בסך הכל גם מפחדים לפעמים עליהם, על הכלכלה של הבית, על כל העתיד. אז בשלב הזה כולם, אבא שלי, חברים קרובים, כולם חוגגים איתי את ההצלחה. לצערי או לשמחתי, ההצלחה הזאת לא החזיקה הרבה זמן מעמד. כי אחרי 4 חודשים... שיש לך את אופרה מאחוריך, לא הצלחת לזה. תראה מה קרה. דצמבר, אנחנו חוגגים את המיליון, יש את אופרה, יש את כולם, חותמים הסכם עם דיפק ואופרה ל3 שנים, מרגישים שהכל פתוח. זהו, מצאנו את הדבר האחד הזה, שמביא את האימון להמונים, כי זה הכל סביב נושא והתפתחות. איך להיות יותר בריאים, איך לעשות יותר כסף, איך להיות במערכות יחסים, הכל בתוך מדיטציות, ואנשים מתים על זה, אוהבים את זה. אחת התוכניות היה לנו 65,000 תגובות בפייסבוק. כאילו עשינו למטה, מתחת למדיטציות, תגובות של פייסבוק. הכל עבד טוב. אבל אחרי 3 חודשים דיפה קורא לי ואומר לי, תקשיב, אופרה לוקחת חצי, אתה לוקח חצי, מה נשאר לי? אז אני רוצה לספר לך שהבאתי חבר'ה מהונגריה, שעושים את מה שאתה עושה, ואני משלם להם שכר, ולא צריך לשלם להם אחוזים. כן, יש לך חוזה איתו. וזה רק ביזנס, אבל יש לי בחוזה אפשרות יציאה תוך 6 חודשים, ואני מבקש לנצל את זה.
הייתי בשוק. אני ודיפק חברים קרובים. ואנחנו עובדים כל כך הרבה, ובאמת הבאתי את זה מ-0 ל-100, והכל עובד כמו שצריך, ואיך עושים את זה, והוא איש רוחני. אבל מצד שני, משהו בי אמר, יש פה הזדמנות. במקום לעבוד עם מנטור אחד, ולשים את כל הביצים בסל אחד, נתחיל לעבוד עם כולם, נעבוד עם דווה פרמל ורובין וזה וכולם, ונביא את השיטה הזאת של 21 יום להרבה מנטורים, ובאמת עבדתי עם 100 מנטורים. 100? ונפרדתי ממנו. לפני שנה, דרך אגב, היה לנו ריאיוניון חדש, התחברנו, הוא כתב לי מייל מקסים, הוא אמר לי, It's time for forgiveness and I'm ready to be forgiven, והזמן לסליחה ואני מוכן להיסלח, והוא בא לארץ ועשינו אירוע גדול ל-4,300 איש שהגיעו ליד אליהו, ואני הרציתי והוא הרצה, והיה לנו שאלות ותשובות, והיה באמת חוויה של חיבור מחדש וסליחה על כל מה שעברנו. בסך הכל באמת בכל כישלון או בכל נפילה יש הזדמנות למשהו גדול אחר, והיום יש לי את מנטורס צ'אנל שהוא ערוץ המדיטציות הכי גדול בעולם, 3 מיליון לקוחות, 2 מיליון אוהדים בפייסבוק, שהוא עובד בפני עצמו. יש לי מיזם אחר שקוראים לו וולבי, שעוזר לאנשים. וולבי זה צמיד ואפליקציה, זה בעיקר אפליקציה, כי עכשיו אנחנו עובדים גם עם צמידים של אפל ועם צמידים אחרים, שבו אנחנו שומרים עליך רגוע מרגע שאתה קם עד הרגע שאתה הולך לישון. אנחנו העוזרת האישית שלך לרגיעה. זה ל-high society. ממש לא. אנחנו מתחילים במוזיקה מרגיעה, וכולם נרגעים ממוזיקה, רק מה? כן, המוזיקה שהכנסת, לשנות השעון של אפל, זה... לא. רוב האוכלוסייה לא... יש לי גם שעון שלי, ואפשר לעבוד גם, אני מקווה, בעוד כמה חודשים עם שעונים של שיומי של $12. המשמעות, השעון הוא רק למדידה. זאת אומרת, אפל אמרת, אוקיי, אפל זה כבר אנשים... אבל הדבר העיקרי הוא לתת לך אפליקציה וכלים כדי שתהיה רגוע. כי 60% מהמחלות נגרמות בגלל מתח. 60%. איך בעצם השעון הזה גורם לך להירגע? הוא מודד אותך כל הזמן, והוא נותן לך בזמן הנכון את הכלי הנכון כדי להוריד את המתח. אם זה מוזיקה מרגיעה, אם זה תרגיל נשימה או אם זה מדיטציה. לפי מדד אישי, כאילו. לפי מדד אישי, כן. ממש מייצר לך גרף שמבוסס על הלילה שלך, שבו אתה רגוע, ובאפליקציה, ממש אפליקציה יפהפייה, שכל הזמן נותנת לך את הכלים שמתאימים אליך. אנחנו בודקים על כל כלי, לפני ואחרי, ויודעים מה נכון לך, מה מתאים לך. אם לך לדוגמה עוזר ללכת בים, או לרקוד, או לשחק עם חיות, או לצייר, או לשיר, או לעשות אפילייט, אז הגעתי בכל, יש לי גיטרה, יש לי ענבים, יש לי ים, כל מה שצריך. ורק צריך לבדוק מה עובד בשבילך, מה עובד בשבילך, מה עובד בשבילך. יש לי עוד יזמות שנקראת הולד סנטר, שבו אני עוזר לאנשים להחזיר את ההורמונים הטבעיים לגוף, ושם לדוגמה אנחנו מייצרים הורמון לאדרנלין, שזה הורמון, קורטיזול וכו', אנחנו מייצרים מגה אדרנלין, שהתנסה בזה סופר אדרנלין לנשים, מגה לגברים, מוצרים כמו בליס שעוזרים לאנשים להירגע, הם משלימים. תוספי תזונה בעצם. תוספי תזונה, משלימים למה שאנחנו עושים, ואנחנו מביאים עכשיו את הבשורה הזאת לישראלים. הקמנו פה בוולנס עם ראול רודריגז, הול סנטר, להביא את ההורמונים לנשות ישראל, הורמונים טבעיים, עשויים מעצות לא צריך כל שטות כזאת, אישורים מפה עד זימבבואה של משרד הבריאות. אז יש כבר אישורים, הכל היה, אבל אנשים לא יודעים שזה קיים. היו כבר אישורים בארץ. זה מה שאנשים לא מבינים, שיש את שלושה חלקים, יש את המוצר. יש את הרעיון, המוצר. בוא נגיד שכבר יש רעיון, אז יש לנו את המוצר. עכשיו במקרה שלך זה מוצר של תוסף תזונה, אתה חייב את כל האישורים וההכנות ולהביא לישראל וזה המתנה יש גם את זה, ועכשיו לך את המודעות. נכון. שזה גם כן חלב... ולפעמים גם יש את ההתנגדות, חשוב לזכור, לדוגמה, רופאים, גנקולוגים רגילים, מתנגדים להורמונים הטבעיים, ואתה צריך להתמודד עם זה. הם עדיפים הורמונים סטטיסטיים. בוא נגיד למה בין היתר, כימיקליים. זה וידאו שראיתי. אבל אם אומרים לו, יפוק מתחת לשולחן. לא, היה איזה רוקח שסיפר על זה. אנחנו מסתכנים עכשיו בתביעות, אבל הם רגילים לזה. ציינתי פה שם של אף הם רגילים לזה, אבל ספלמנטס טבעיים מצמחים הרבה יותר טובים מכל, אני מקווה שאנחנו מפנימים את זה מתרופה, ובטח אם זה הורמונים טבעיים שדומים לגוף, הורמונים בעבר שעשו אותם, לצערי, אתם לא תאמינו, סוסות
הרות, זה שתן של סוסה הרה, ממנו הוציאו את ההורמונים לנשים של האסטרוגן הישן, וגילו אחרי 20 שנה שזה עושה סרטן. הורמונים טבעיים לא עושים שום דבר, הם בדיוק כמו שהגוף מייצר, האם את מעדיפה עצות בריאות או שתן של סוסה הרה? והרופא עדיין נותן את הכימי. ידוע שכל התרופות זה כסף. עוד פעילות שאני עושה, שמאוד רלוונטית לצופים שלנו עכשיו, זה מיזם שנקרא התחלה חדשה, שבו אני עוזר לאנשים ביחד, כמובן, עם אריה מליניאק וטלי בנדר ובת חן וזאבי, להביא אנשים בגילאי 40 פלוס לקריירה הבאה שלהם. ואם בתחילת הדרך 80% מאלה שהגיעו אלינו, זה כבר 5 שנים הפעילות הזאת, היו אנשים שישבו בבית וחיפשו את הדבר הבא שלהם, לפני 2.5 זה היה כבר חצי-חצי, היום, תקשיבו טוב, 80% באים כשהם עוד עובדים, ברוב המקרים סחירים, ורוצים להכין את הקרקע לדבר הבא שלהם. זה הדרך הנכונה. פתאום אני מגלה שאנשים מתחילים לנהל את הקריירה שלהם, במקום להיות מנוהלים מדהים. על ידי הבוסים שלהם, ואז יום אחד לגלות שהוא overqualified, עבר זמנו, והוא מחפש את עצמו בבית. כמו שאמרת, גיל 40, אנשים חושבים, 40 להתחיל לחפש, זה כאילו מאוחר לי. זה גיל נהדר, כי אני רואה על עצמי, בעיקר בשנה האחרונה, אני עוד מעט בן 29, ואני רואה על עצמי בעיקר בשנה האחרונה, בגלל הצעירות שלי, שזה מצד אחד יתרון מאוד גדול, מצד שני יש גם את החיסרון של הפזיזות וטעויות שאני עושה, אני בטוח שאם הייתי עושה את זה עוד 10 שנים, הטעויות שעשיתי עכשיו לא הייתי עושה. כן, אבל כל החיים זה להסתכל אחורה, להגיד אם הייתי יודע את מה שאני יודע אז היום. נכון, יש, זה חלק מהמסע. אני אוהב לצטט פה את הסין, יש פתגם סיני שאומר, הזמן הכי טוב לנטוע עץ היה לפני 20 שנה. למה? היינו נהנים מהעלים, מהפירות, מהצל, אבל הזמן השני הכי טוב הוא עכשיו. זה דבר אדיר, עכשיו, כדי שלא נגיד בעוד 20 שנה, חבל שלא עשינו את זה בגיל 29 או בגיל 49 או בגיל 39 או 36. כל אחד בזמן הנכון עבורו, כל מה שעשינו הכין אותנו לרגע הזה. אפרופו הפרויקט הבא הגדול שלי, אני מביא את אקהרט טולה, כוחו של הרגע הזה, 13 בספטמבר, תחשבו, בעוד חצי שנה. אתה כבר עכשיו, ראיתי אגב... בדיפאק התחלתי חודש וחצי לפני כן, והבאנו 4,300 איש. פה התחלנו חצי שנה לפני כן, כבר 500 כרטיסים הלכו, זה בסך הכל 2,500 כרטיסים, הם ייעלמו מהר, כוחו של הרגע הזה. 2,500? עוצמה. אני עושה את זה הפעם בהיכל התרבות, זה המגבלה של המקום, 2,500 איש. לכם אני אגלה שאם יהיה יותר נעשה עוד מופע. אבל... למה אתה פשוט לא מזכיר איזה אצטדיון כדורגל כמו שעושים בחו"ל? עשיתי את זה ולא אהבתי את זה. עשיתי את זה במקיה עם דיפאק צ'ופרה והרגשתי שזה היה... אנשים מזכירים אצטדיונים. היה גדול מדי. זה נורא חשוב להתאים את האצטדיון לאדם. טוני רובינס, תן לו 15,000 איש, כל אחד ירגיש שהוא דיבר אליו. נכון. אצל אנשים אחרים זה עובד אחרת. הם צריכים יותר חלל אינטימי ששומר את האנרגיה וכולי. אז... לא פשוט לכאלה כמויות. כן. וכמו שאתם מבינים, אני יזם שאוהב יזמות. לדוגמה, יום אחר צהריים הזמינו אותי לאיזשהו סטארט-אפ שעושה דבר מדהים, שראיתי את זה, ממש התאהבתי. הוא לוקח, זה טוב גם לנו כאלה שמשווקים ומייעצים בשיווק, הוא לוקח תמונות והופך אותם לסרטי וידאו, אבל הוא עושה את זה במחיר מטורף. $10 לשנייה. ולא רק זה שהוא אחד הטובים, מקאן אריקסון, משרד הפרסום הכי גדול בישראל ואחד הגדולים בעולם, משתמש בו כמעט לכל הפרסומות שאתם רואים בטלוויזיה. בסדר? כל המכוניות האלה שבאות ונעצרות ומה שאתם רוצים, מנטוסים. זה פשוט להיט לא נורמלי, זה מוריד את עלויות ייצור הוידאו דרמטית, הם עושים את זה, ועכשיו הם פתוחים ללכת לעולם. זה משהו אדיר. מה, זה תוכנה או שהם עושים? תוכנה עם קצת סרוויס, וזה זול. $10 לשנייה. תחשבו, פרסומת של 10 שניות, $100, 30 שניות, $300. מה שנקרא, כולנו יכולים. וזה נראה $1,000,000. שמים את זה בטלוויזיה. כל הפלאחים האלה שאתם רואים, שדברים זזים בטלוויזיה, זה זה. כאלה. זה זה. זה לא כאלה, זה זה. וזה מחיר הנגשה, ולא עשרות אלפים. למה הם עושים את זה כזה בזה? תחשבו. הם ישרפו את המוצר מהר פשוט, כולם תחשבו משתמשו איזה בזה. שוק אדיר יכול להיות לחברה כזאת, אם זה מכונות אוטומטיות, והם יכולים לעשות את זה בהמונים, במחירים כאלה. זה בדיוק ההבדל בין המיקרו-פנדינג נכון. שאובמה גייס $5, $20 מכל אחד, הוא הגיע להרבה יותר
מיליונים מכל אחד אחר שגייס לפי מיליונים. כן. פשוט זה עובד בצורה כזאת, וכשזה מוצר שהוא סרוויס, שלא עולה לך כסף לייצר אותו, אז שווה להביא אותו, להנגיש אותו לקהל רחב ככל שניתן. מעניין בהחלט. כן. אז נשמח לעדכון ברגע שאתה יושב היום בשלוש. אז כל הזמן אני רואה, כל הזמן אני שומע, כל הזמן אני מתעניין, אני איך אתה יודע לבחור? הרי היום, אתה, בוא נגיד אם לפני 10 שנים היה לך פה הזדמנות, שם הזדמנות, היום דווקא בגלל ההצלחות שיצרת, אני מניח שא' ההזדמנות שאתה רואה בבית האנשים שפונים אליך, בוא נגיד אם אליי פונים 40-50 אנשים בחודש, בוא תעשה איתי ככה, בוא תעשה ככה, אליך בטח 400-500 גם. איך אתה יודע לסנן? איך אתה יודע, זה כן, זה לא, זה אחר כך, זה אולי... זה משהו שאנחנו לומדים עם השנים, אבל קוראים לזה, וזה ירגיז הרבה אנשים שמדענים, אינטואיציה יותר חזקה מריסרצ'. בסדר, אני מקשיב לקול הפנימי. אני גם כזה. מה מלהיב אותי, מה מדליק אותי, בכל פגישה אני אתן value, כמו שאתה נותן value, כמו שאתה נותן value. גם אם אנשים ישלמו או לא ישלמו, אם זה תהיה פגישה היכרות או תהיה פגישת ייעוץ או מנטורינג, אנחנו נותנים ערך, נותנים ערך, נותנים ערך, כל מה שאני יכול בפגישה. מעט מאוד מקרים אני ארגיש שזה מדליק אותי ברמה האישית, ואני רוצה להיות חלק מזה. ובמקרה הזה, הדרך שלי בפוזיציה יושב ראש. בסדר? זה הדרך שבה אני עושה מנטור למנכ"ל, מנטורינג למנכ"ל, אני לא מתערב ב-day to day, בתפעול השוטף של העסק, אבל אני יודע לעזור להם לכוון את עצמם לאסטרטגיה הנכונה ולקשור להם את הקשרים הנכונים, שבדרך כלל ייקחו אותם, כי הרבה סטארט-אפים מצליחים לייצר משהו בישראל, אבל נורא קשה להם להביא את זה לעולם, לעשות משהו אתה בעצם המחבר. כן, כן, אני טוב מאוד בחיבור, אני טוב מאוד באסטרטגיה, אני טוב בקשרים אישיים, ואני מנטור טוב של מנטורים. יש איזה טיפ שאני רוצה לקחת ממך לקהל. יש לך משהו שאתה מאוד טוב בו, ו-99% מהאנשים מאוד גרועים בו. אתה ממש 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 טוב בלקחת משהו ולשחרר ולהביא למישהו אחר. 99% מהאנשים אמרו, לא, אני מחבק את זה ולא משחרר, ועד שמביאים עובד אומרים, לא ככה, לא ככה, אתה יודע, נותנים לו בראש, כאילו של רק אני יודע. איך אתה עושה את זה? קודם כל, אין לי ברירה. כשבן אדם עוסק במספר עיסוקים, הוא צריך לדעת במה הוא טוב, במה הוא פחות טוב. כמו שאמרתי, אני טוב ב-high level ופחות ב-details. ואז אני מקיף את עצמי באנשים שהם אנשי פרטים. אנשים שהם טובים בניהול וטובים בלהוציא לפועל את הרעיונות שלי. ובכל מקום שבו אני נמצא, יש לי מנכ"ל שמתפעל את העסק, אם זה טלי בהתחלה חדשה, או צחי בוולבי, או בהול סנטר יש לי את מרקו, ותמיד יש את האנשים הנכונים בזמן הנכון כדי שיעשו את הפעולות. עכשיו, אם אני אחזיק את זה קרוב אליי, אני לא מאפשר להם לצמוח ולגדול למה שהם יכולים. בחרתי בהם, אני צריך לתת להם עד הסוף. ולפעמים זה overdoing. לפעמים זה overdoing. לדוגמה, אנחנו עושים פרויקט, הוא כולו אצלך. ועד שאתה לא קורא לי ואתה אומר לי, אתה מזמין אותי, מה שנקרא, אז זה יכול להישאר על המדף. ולכן אני לא לוחץ, אני לא עושה פוש, אבל בדברים ביום-יום, כשאני היושב ראש, אז אני כן מנהל גם כספים, גם רעיונות, גם execution וכולי, מ-high level. ואם אני ככה צריך לתת עצות לכאלה שבאמת חווים כרגע את הדאון, את המשבר, את הקושי, את הרגע הנמוך ואת הקושי, יש כמה דברים, קודם כל נקרא להם פסיכולוגים, תחייכו, תסתכלו למעלה, לא תוכלו להיות בדיכאון. לחייך, להסתכל למעלה, אי אפשר להיות בדיכאון. מדעי אגב, זה לא סתם... זה מדעי, שאתם מחייכים ומסתכלים למעלה. באמת, תראו את עצמכם בדמיון מצליחים. אני יודע שזה נראה קשה, אני יודע שזה נראה לא הגיוני, כי כרגע, מה שנקרא חשבון הבנק והתוצאות העסקיות, מה שנקרא הדשבורד שלכם, מראה לכם כישלון, ובכל זאת, אני מבקש מכם, תראו אתכם מצליחים. תחשבו כמו הבן אדם שהצליח, המחשבות משתנות, כי מי שחושב מתוך הכישלון, הוא רק מגדיל את הכישלון. הוא אומר לעצמו, אני לא יכול, ויש לנו הרבה חלקים כאלה, שכל הזמן יושבים לנו ומראים לנו מה אנחנו לא. יותר מדי מבוגר, אין לי מספיק כסף, אין לי זמן, אין לי תמיכה, אין לי. לקחת אחריות. מה יש לי? איך חושב האדם שהצליח? ואדם שהצליח חושב, וואו, שיחקתי אותה. וואו, אנרגיה גבוהה, מה הדבר הבא? הוא כל הזמן בעשייה, וזה המחשבות שאנחנו צריכים, מחשבות של מי שהצליח, אפילו שעוד לא הצלחנו. הכי חשוב והכי קשה להרגיש
כמו מי שהצליח. להרגיש את ההצלחה עוד לפני שהיא קרתה. ודווקא ברגע הקושי, זה שפתאום החודש לא טוב, ושכר דירה בעיה, דווקא לחייך ולהרגיש כאילו עכשיו מכרתי $1,000,000,000. וזה קשה, וזה לא הגיוני, וזה נראה באמת הכי הזוי שיש. יש לך כוח. כמו שאמרתי, בין כישלונות באדם נורמלי, צריך לעצור רגע, לאסוף את עצמו נפשית. זה לא רק כסף, גם אני אתן לבן שפשט רגל עכשיו, יגיד לו, קח $10,000,000, הוא לא מוכן נפשית להתמודד עם זה עוד הפעם. זה לא, זה מעבר בכסף. אם הוא חושב כמו מצליחן, חושב כמו מיליארדר, מרגיש כמו מצליחן, מרגיש כמו מיליארדר, אפילו שזה לא המציאות, פועל כמו מצליחן, פועל כמו מיליארדר, מה יקרה לו? מוקדם או במאוחר, הוא יפרוץ. ואני אתן דוגמה דווקא מעולם, קשה לנו, חס וחלילה, תפו. שני אנשים חולים באותה מחלה. שניהם יושבים מיטה ליד מיטה, אותו גיל, אותה סיטואציה, אותו דבר הכל. אחד ריאלי, הוא רואה את עצמו חולה, בדמיון. הוא חושב כמו חולה, זה מה שאמרו לו הרופאים עכשיו. הוא מרגיש חולה, זה מה שהם אמרו לו. זה אחד לאחד אל מול הבדיקות ואל מול הכל. פועל כמו חולה. מה התוצאה? אני לא אגיד. נשים את זה פה. חולה. השני, אותו דבר, רק מה? הוא רואה את עצמו בריא. והרופאים אומרים לו, אתה משוגע. הוא רואה את הבדיקות, אבל הוא אומר, אני רואה את עצמי בריא. אני חושב כמו בריא. אני מרגיש כמו בריא. אני פועל כמו בריא. אפילו שהוא עדיין חולה. למי יש סיכוי יותר גבוה להיות בריא? לשני כמובן. זה ברור לנו. אז למה זה לא נכון בכסף, או בעסקים, או במערכות יחסים, או בכל דבר אחר? יש הרבה אימון מנטלי בשביל להביא בן אדם למוצר. פשוט, באמת, כמו שאתה אומר, זה אימון מנטלי, או חוסן מנטלי. וכולנו, אני עכשיו אומר מכל הלב, כולנו יכולים לעשות את זה, זה אימון. זה פשוט אימון. ואם אנחנו נתרגל את זה, אנחנו נשיג את התוצאות האלה. זה נכון גם דברים שאנחנו לא רוצים. לא רוצה לעשן. אני רואה את עצמי לא מעשן, חושב לא מעשן, מרגיש כמו מי שלא מעשן, פועל כמו מי שלא מעשן. מה התוצאה? לא מעשן? אתה יודע מה, נראה לי משהו יותר מדהים, שאני הייתי מעשן הרבה שנים, 3 קופסאות ביום. פשוט קמתי איזה בוקר שלא הרגשתי טוב, אמרתי לעצמי, שכנעתי את עצמי שאני בכלל לא מעשן. לא יודע, שכנעתי את התת מודע שאני בכלל לא מעשן מאותו רגע, לא ידעתי 7 שנים בסיגריה. מעולה. הסתכלתי לקופסה, אמרתי, אני בכלל לא מעשן, למה זה אצלי והכי זרקתי את זה? מי שכבר מכיר את כוחו של התת מודע מבין איזה עוצמה, ובשביל להשיג כל מטרה אנחנו צריכים להביא את התת מודע והמודע והעל מודע, בסדר? שאני לא רוצה לבלבל את האנשים עם העל מודע, זה החיבור שלנו לדברים שהם מעבר למה שהוא מודע לנו ולתת מודע, ששלושתם מיושרים, מדברים באותה שפה, אין דבר שאנחנו לא יכולים להשיג. רוב הדברים שאנחנו לא עושים זה בגלל התת מודע. זאת אומרת, במודע אנחנו אומרים, ברור, רוצה לרזות, לא נאכל, לא, זה נעשה ספורט, זה ברור שנרזה. תת מודע אומר, מה זה לא תאכל? אם לא תאכל אתה מת, מה זה לא תאכל? אתה רואה את הבורקס פתאום. וכשיש את הגאפ הזה, התת מודע מנצח תמיד. אבל כשאנחנו מביאים את התת מודע עם המודע, וואו. ואיך אתה עושה את זה? יש כבר תנועה. כשאנחנו מביאים גם את העל מודע, את הידע הקוסמי, אנחנו מגיעים למקומות שבהם אנחנו פשוט יודעים. והידיעה הזאת היא הכוח שחסר לרוב האנשים. כשאני יודע זה כבר קרה. איך אתה מוריד את התת מודע הזה שהם יהיו באמת ביחד? אז יש הרבה טכניקות, מ-NLP. בסדר? כן, זה דבר ארוך גדול. לא, היפנותרפי, NLP, אפשר לעשות סשן עם בן אדם שמומחה בזה, בשביל להביא את שני הדברים למקום אחד. הנכון הוא לדבר לתת מודע כילד בן 7, לא לדבר איתו בלא, לא להגיד חס וחלילה לתת מודע, אני לא רוצה, כי הוא לא שומע את הלא, התת מודע זה רק חיובי, עכשיו, ולעשות שיחה עם התת מודע שלנו, ממש שיחה. זה נשמע הזוי, להתכתב. אני דורון, התת מודע שלי. תת מודע, מה הקטע? תת מודע אומר, אני פה להגן עליך. למה אתה אוכל דברים שלא בריאים? אני מפחד שיקרה משהו, אני מגן עליך, כי זה... ממש שיחה עם התת מודע ואפשר לשכנע, נשבע לכם. אפשר לשכנע את התת מודע, לחבר אותו למודע ולעשות שינויים בחיים, כי שינויים לא קורים. ומשהו בתוכנו, כשאנחנו בכישלון, בתת מודע, מושך אותנו לשם, מושך אותנו למטה, מכניס אותנו לסמי דיכאון, שאנחנו צריכים לאסוף את עצמנו ולחזור ולחוות הצלחות קטנות בשביל לצבור את האנרגיה של לעלות. אבל הכל זה אנרגיה, הכל זה אנרגיה, וכל אחד, אפילו אני רוצה להגיד, הכישלון הוא אשליה, הוא לא באמת כישלון. חלק מהמסע. הוא שלב בדרך להצלחה, וגם ההצלחה היא לא סוף פסוק. נכון. מה קורה בחיים שלנו? אנחנו שמים מטרה, משיגים אותה,
עוד לא משיגים, מתקרבים אליה. השגנו אותה, מה קורה? מה אתה עושה כשאתה משיג את המטרה? קובע מטרה חדשה. טעות, קודם תחגוג. מתלהב. בוא נרים כוסית, בוא נחגוג. מתלהב. ואז שם את המטרה הבאה. ומשיג את המטרה הבאה, מה עושה? למדנו כבר, חוגגים, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. מסתכלים בסוף חיינו על כל המטרות. מה זה נהיה? כל המטרות האלה. סימני דרך. כולה סימני דרך, אבני דרך. זה הכל, זה אבני דרך. וגם הכישלונות הם אבני דרך. אנחנו לומדים מהם הכי הרבה. בסדר? הכישלונות הם היו המורים הכי גדולים שלי. והם עדיין. לא כל דבר אני מצליח. כל הזמן. אני נכשל יותר ממה שאני מצליח. תאמינו לי. זה מה שאנשים לא מבינים. נכשל יותר ממה שאני מצליח. וכמוני, כל הגדולים, ספורטאים, מחמיצים יותר ממה שהם מכניסים גולים, או קולעים, מפספסים את הסל יותר ממה שהם קולעים לסל, או כל דבר שאתם רק תרצו. יש ככל איזה שתעשו משפט יותר, יפה של מייקל ג'ורדן, שהוא אומר, אנשים חושבים שאני מפורסם כי קלעתי הכי הרבה סלים, הם לא יודעים שאני מפורסם כי פספסתי הכי הרבה סלים אי פעם. מדויק. ואריה מליניאק אומר, כל ההבדל הוא מה קורה אחרי הפספוס. האם אתה תזרוק לסל שוב, או תגיד די. אני פורש, תולה את הנעליים. כן, כן. פוגע את הנעליים לסל. ופה נמדד החוסר שלנו, ושלושתנו, עם כל הכישלונות שצברנו בחיים, יכולים היום לשבת איתכם ולהגיד לכם, הצופים שלנו, אל תתבאסו, אל תיפול רוחכם. כל השאלה היא מה תעשו עכשיו, לא מה היה. נכשלנו, למדנו, עכשיו בואו נעשה את זה יותר טוב, בואו נשתפר, בואו נמשיך. החוכמה אבל היא לא ללכת ראש בקיר, אנשים נכשלים, חושבים הלכו ישר, נפלו לבור, מחר לאכול פעם ישר, לא מבינים הבור עדיין פה, תן קצת זווית, תשנה משהו קטן, אל תעשה בדיוק אותו פעולה כמו רובוט, וצפה לקבל תוצאה אחרת. הלכת ישר, תקלת בקיר, מחר תלך ישר וכך טיפה שמאלה. אני חושב שמהסיפור שלי אתה לומד שהמטרה, החזון, לא השתנה, להביא את האמון להמונים. הדרך השתנתה. אבל הדרך השתנתה. כשראיתי את הבורות, עקפתי אותם ונתקעתי בעוד קירות ועוד קירות ועוד קירות, עד שבסופו של דבר זה קרה. לכן אני אומר, כן, לא להיכנס בקיר בדרך הספציפית הזאת, לא לוותר, למצוא את הדרך שכן תעבוד. ורובנו מוותרים. בשלב מסוים, רובנו מוותרים. 9 מתוך 10 עסקים נסגרים. מתוך אלה שכבר אין מה לעשות. החוכמה היא להישאר על הדרך. על הדרך, לא המטרות, אלא על הדרך. לשאול את עצמי, האם אני הולך בדרך שלי? Do I walk my path? ללכת בדרך שלך, זה ה... אם כבר אמרת את walk your path, אז אני אשמח שקצת תספר ככה, מה זה הפרויקט שאתה עובד עליו, מה... אז קודם כל זה פרויקט משותף לי ולשי, שזה תענוג לעבוד עם שי. והרעיון הוא, עשיתי פיילוט בקרב הקהל שלי, יש לי 2 מיליון לקוחות בעולם ו2 מיליון אוהדים בפייסבוק, ושלחתי רק לכמה בודדים, ועשיתי קבוצה של 50 איש וראיתי שזה עובד מדהים, ועכשיו אנחנו רוצים לפתוח את זה לכל האוכלוסייה. ללכת בדרך שלי, או בדרך שלך, או בדרך שלך, זה להיות נאמן לעצמנו ב4 רבדים. גם ברמה המנטלית, גם ברמה הרגשית, גם ברמה הפיזית וברמה הרוחנית. והדרך לעשות את זה היא במשך כל השבוע להתמיד בתרגול שאני מוביל אותו, וכל שבוע אני בוחר תרגול אחר עבור הקהל שלי, וכל שבוע זה ברובד אחר. והרעיון הוא להביא את מה שאנחנו קוראים לו היום האידיאלי בחיינו, שאין לו תאריך ואין לו שעה ואין לו יום, למרות שמלמדים אותנו סמארט גולדס, אבל אנחנו מתארים את היום האידיאלי בחיינו, מרגע שאנחנו קמים עד הרגע שאנחנו ישנים, משווים אותו ליום הריאלי, שזה היומן שלנו עכשיו, וכל שבוע אנחנו לוקחים פעולה משם לפה, מתחילים בפעולות קטנות, אבל לאט לאט ובהתמדה, אנחנו הופכים את החיים שלנו לחיים האידיאליים, במקום לחיות הריאליים ולקטר ולהתלונן. אז walk your path זה ללכת בדרך שלך, לחיות את החיים האידיאליים, דרך תרגול ב4 העולמות האלה, תרגול מנטלי, רגשי, פיזי, רוחני, תרגול של מה שאנחנו קוראים דמיון מודרך, שבו אנחנו עובדים עם המורים הכי גדולים בעולם, ואני מביא אותם עם כל התרגילים שלהם, בכדי באמת להתקדם כל שבוע, ועזרה שלמה של הקהילה שתומכת אחד בשני. אני חושב שגם היום זה זמן חזק מאי פעם לתוכנית הזאת, כי למתן דוגמה קלאסית עליי,
לשני הורים שלי יש אופטיקה, ושניהם מבוגרים, ובוא נגיד בעשור הקרוב, שניהם הולכים לצאת לפנסיה, ושניהם אמרו לי, טוב, האחים הגדולים שלך לא בעניין בכלל, אתה מבין עסקים, תיקח את העסק! ואני אומר להם, זה בדיוק במינים האלה, זאת לא הדרך שלי. This is not my path. נכון. ואני חושב שהיום יותר מאי פעם, בשנה הזאת, בזמן האחרון, ממש רואים את השינוי הזה קורה, שאנשים מבינים שלא מספיק רק כסף, לא מספיק רק לרצות. אם לא תלך בפאף שלך, בדרך שלך, האושר פשוט, זה לא זה. ואנחנו רואים גם שיש מגמה של יותר שכירים שרוצים בפאף אחר. שרוצים בפאף נכון, של עצמאות. נכון. או שרוצים לשלב, גם להיות עצמאי וגם להיות שכיר. שמפחדים לאבד את הביטחון, האשליה. אז לפעמים הם משלבים, הם עושים כזה קלאץ', שבערב הם עצמאיים, בבוקר הם שכירים, עד שהעצמאות עד שזה עולה להם את משתלב, הביטחון, בדיוק. והם יכולים לשחרר את השכירות, ואז הם מרגישים שזה יותר הפאף שלהם. כן. כי הם בוחרים לעסוק במשהו שהוא בנשמה, שהוא מה שנקרא תורם להם גם ברמה המנטלית, גם ברגשית, גם בפיזית וגם ברוחנית. עושה להם טוב, הם חיים חיים, שזה מה שהם רצו, הם לא מתפשרים, הם לא במה שאנחנו קוראים הישרדות, של להתגלגל, לגמור את החודש, או כל מיני דברים כאלה. ואין להם את הפחד הזה, שיום אחד מישהו יחליט לעשות קיצוצים באיזושהי דרגה, או החברה תירקש, או כל מיני דברים יקרו, והם ימצאו את עצם זה למשל שינו מבינים, זה לא תקופה שאתה ההורים שלנו, שאתה נכנס למפעל עד גיל 80, אתה שם, מתחיל ומסיים בו. היום כל 3-4 שנים אנשים מחליפים עבודה, דברים משתנים, העולם, הקצב שלו הרבה יותר מהר. היום לקרוא לבאדם עם עבודה שכירה, שיש לו ביטחון כלכלי, זה חרטה, אני מרגיש יותר ביטחון כלכלי בתור עצמאי, בתור יזם שמוצא הזדמנויות כל יום. הביטחון שלך מגיע, אני חושב אמרת את זה בהתחלה, מבפנים. זאת אומרת, למדת לסמוך על עצמך ולפתוח בעצמך, ואין לך תלות באחרים. כשאתה שכיר, אתה תלוי באחרים. הקריירה שלך מנוהלת. כשאתה עצמאי, אתה יודע, אם אין אני לי מי לי. בסוף היום, הכוח הוא פנימי, ולכן אני משביח את הדבר הזה שנקרא אני. יש לי הרצאות כאלה שנקראות אני בעם. תשמע, שכיר זה כמו כלב שקשור בחצר עם רצועה, ומחכה שהבעלים יבוא כל יום הביתה, קשקש בזנה ויהיה קצת חמוד והוא יזרוק לו איזה עצם. אבל תיקח את אותו כלב, תיקח את העצמאי, מה ההבדל בין כלב לזה? והזאב הולך לצוד לבד, הוא לא מחכה שמישהו יזרוק. עכשיו לשכירים אני רוצה להגיד עוד איזו מילה חשובה מאוד, מילה או משפט. כשהבאתי את רובין שרמה לישראל, הוא נורא רצה לפגוש את שמעון פרס, אז היה הנשיא. אז לקחתי אותו לנשיא. זה רובין שרמה שאל אותו, מיסטר פרס. אתה משגע אותי שאתה אומר כאילו, בפרט לא התקשרת לביבי, אמרתי לו בוא נתקפק. אח שלי. פגשתי את רובין שרמה, הבאתי אותו לנשיא. אח שלי אופיר, שעכשיו מתמודד על ראשות המועצה בנגב, בעוטף עזה, הוא רוצה להיות ראש המועצה, היה אז בקבוצה ששמעון פרס, הנשיא, עשה להם מנטורים. הוא בחר קבוצה של אנשים, לכן היה לי קשר מסוים ויכולתי לארגן את הפגישה הזאת בזכות אופיר, אח שלי. והגענו לפרס, ורובין שרמה כל כך היה מבסוט, הוא אמר לו, מיסטר פרס, can you define leadership for me? האם אתה יכול, בבקשה, כבוד הנשיא פרס, להגדיר לי מה זה מנהיגות? פרס לא חשב דקה. הוא ענה לו משהו שכולנו צריכים להפנים, ובשביל להצליח בעצמאות ולהצליח בכלל, זה מסר חזק מאוד. הוא אמר לו, to lead is to serve. להנהיג זה לשרת. משפט יפה. רובין שרמה נפל, הוא כתב לפני כן ספר שלם, to lead without a title, ופתאום הוא עושה לו את זה בקצרה, to lead is to serve. להנהיג זה לשרת, 3 מילים בעברית, 4 מילים באנגלית. ונורא חשוב להבין את זה, אנחנו פה, תשרת. ואם שירתנו ונתנו ערך, גם נקבל כסף ונתפרנס כמו שצריך והכל, אבל אם נתמקד בסרוויס שאנחנו נותנים לאחרים, הכל פתור. לא רק שפתור ברמה הרוחנית של סרוויס, אתם יודעים, עושים טוב לאנשים, גם ברמה הפיננסית, הכספית, כשאנחנו מקפידים לתת ערך, אנשים בעבור הערך הזה נותנים כסף. מדהים. וככה מצליחים בחיים, גם כשנכשלים. לגמרי. אני חושב באמת, זרקנו מקודם העניין של העצמאי, ואני חושב שכל הנושא של work your path ובכלל העצמה האישית הזה, זה... אני שם לב שבאמת הבעיה הגדולה של עצמאים שאני פוגש שנכשלים, זה שאין להם את הכלים, את המשאבים, את היכולות, לשים את הביטחון לעצמם.
זה, אנחנו זורקים את זה ככה, כאילו, כן, אני מניע את עצמי, זה... לי אישית זה לקח שנים, וגם היום, יש לי ימים שקשה לי, ושקשה לי לקום בבוקר, ושאני שומע את המדיטציות כדי לעזור לעצמי, זה מה שעוזר לי להניע את עצמי, כי אני מבין שאם אני לרגע אחד מפסיק לעבוד על זה, אז כל השאר יפסיק לעבוד. לגמרי. אני יכול לתת עוד דוגמה אישית, שיתפתי אתכם שהיום זה יום 21, באתגר שלקחתי על עצמי של 21 ימים, אני קורא להם של נוזלים. בסדר? אתה לא אוכל אוכל מוצק? שבהם אני לא אוכל בכלל אוכל מוצק. אז תגיד המבורגר בבלנדר, אתה פן. בהתחלה התחלתי רק עם מיצים ומרקים ותה. אתה לא מת פירה? ומים, ובאמצע היה לי שבוע של רק מרק, צח, תה ומים, שזה היה לא פשוט, ועכשיו חזרתי, אני בשבוע האחרון, והיום זה היום האחרון של ה-21. אתה מצליח לעמוד על הרגליים? מים, קודם כל, אני באנרגיה מטורפת, קשה לי להסביר. אני רואה אותך באנרגיות היום. איך זה עובד, אבל איך אתה עובד בכלל? אני השלתי איזה 8 קילו די בקלות ב-21 יום, אבל הכי משמעותי זה, לפני כן לא אהבתי את מה שקורה פה, אמרתי אני מנטור, עומד על במות, מלמד אנשים לחיות בריא, ויש לי איזה ביטנונה קטנה שלא מתאימה לי. לוקח את דוקטור פיל, עד לפה הבטן שלו והוא... אבל אני לוקח את עצמי ואני אומר, I need to walk my talk. ואני אומר לכם, אני המשתמש הכי כבד של כל המוצרים שהחברות שלי יצרו. אין בן אדם שמשתמש יותר ב-Wellbe מדורון. אין בן אדם שמשתמש יותר ב-Mentos Channel מדורון. אני פשוט עושה את הדברים שאני מלמד. הורמונים, אני הראשון שמשתמש בהם. זה למה הולך לך. שעשינו. אתה מאמין במה שאתה... דיברנו על זה מקודם, צריכה אחרת שהיית... ברגע שאתה מאמין במוצר, בשירות, אוטומטית קל לך למכור אותו, כי אתה רואים שאתה מאמין במה שאתה עושה. אם אתה עושה רק משהו בשביל הכסף, אין שם שום אמונה במה שאתה נותן לאנשים, אין איזה סיכוי לפרוץ, לעשות באמת מיליונים ועשרות מיליונים. אבל אני אומר, המשמעת העצמית, מתחילה בפנים. זאת אומרת, אם אנחנו רואים שקשה לנו בעסקים, קודם כל נסתכל על הגוף, נתחיל ככה, אתם יודעים, מפה, ונתקדם קדימה, כי הכל מתחבר. הפיזי, המנטלי, הרגשי, הרוחני מתחבר. כשיש הכלי הזה, הוא לא עובד בסינרגיה עם הראש הזה, או עם הלב הזה, אז יש לנו קלאשים. לעבוד כל הזמן על השיפור של הדבר הזה שנקרא אנחנו. להשקיע בו, אין אף אחד אחר שיעשה את זה בשבילנו. אנחנו המנכ"ל, אנחנו סמנכ"ל השיווק, סמנכ"ל הכספים, סמנכ"ל הלקוחות, סמנכ"ל השיווק, סמנכ"ל המחירות. אין אף אחד אחר שיעשה את זה בשבילנו. אנחנו חייבים לקחת אחריות על החיים שלנו. בין אם זה בכספים, בין אם זה בבריאות, בין אם זה מערכות יחסים, בין אם זה לילדים, בין אם זה ללקוחות. לעשות נטוורקינג, לפעול בשביל בסופו של דבר להצליח. ואם נקיף את עצמנו בסביבה הנכונה, גם פנימית, בתוכו, שזה הראש הנכון, וגם חיצונית, האנשים שמקיפים אותנו, ברגעים שיש קושי, אנחנו נתרומם. מעולה. כי יש לנו חוסן פנימי אדיר. תגיד, מי שרוצה לעקוב אחריך, ללמוד ממך עוד, איפה הוא מחפש אותך? אז פייסבוק זה כלי טוב היום. אני יחסית מתקשר הכי הרבה בפייסבוק עם הלקוחות שלי. יכולים לבוא לראות אותי בהרצאות בהתחלה חדשה, לכתוב התחלה חדשה באינטרנט. יש לנו דורון ליבשטיין, התחלה חדשה, מנטוס צ'אנל. מנטוס צ'אנל, אני עושה הרבה הרצאות על הנושא של הורמונים, אני עושה הרצאות על הנושא של, קוראים לזה סטרס פרי. רשימת תפוצה? יש לי רשימת תפוצה כמובן. אנחנו נשים פה את הלינק פה למטה, שתירשמו. תודה רבה. וכמו שאמרתי, אני שבוע בחודש בחול, ועכשיו אנחנו מתחילים את הקמפיין הגדול של Walk Your Path, שזה הדרך שלי, והספר הבא שאני כותב, כתבתי ספר ביחד עם אשתי, שנקרא בדרך למעלה, אפשר לפנות גם אותו, איך להתפתח ביחד בזוג. זה נקודה מאוד מעניינת. מאוד חשוב, כי הרבה פעמים אחד מתפתח, השני נשאר פה, ונפער פער כזה, שאין על מה לדבר פתאום, כי לא נעים. בדרך כלל, דרך אגב, זה הנשים המתפתחות, והגברים שנשארים מול הטלוויזיה, משחקים בשלט. במקרה שלנו בטח הייתה איזו אישה שדחפה אותנו קדימה, לפחות במקרה שלי, להתקדם, להתפתח, ואיזה עוד דרכים יש. אז בעצם הכנו לכם גם מתנה, דיברתי עם דורון לפני זה, והכנו לכם מתנה כאן למטה. לתוכנית של Walk Your Path, זה מחיר בדיחה לחלוטין של $49 בחודש. יש לכם את רשימת ההמלצות של דורון עם המדיטציות שהוא קובע כל שבוע, אני ממליץ על זה ועל זה ועל זה, את הקלנדר המיוחד, את כל התוכנית המטורפת הזאת שאני בדיוק עכשיו גם כן מתחיל לעבור אותה, ובאמת זה... מי שמכיר אותי יודע שאני משווק מעט מאוד מוצרים שהם לא שלי, והפרויקט הזה עם דורון הוא
משהו שאני לוקח כשליחות, זה משהו מדהים שהולך להגיע לעוד כמה מיליונים טובים לדעתנו. והכנו לכם, בנוסף למחיר המטורף הזה, תלחצו פה למטה על הקישור, שבועיים בחינם לחלוטין, מתנה בשבילכם, זו הפתעה שדורון לא ידע. מתנה אדירה, ואני נורא שמח שאנחנו נותנים לכם את זה, כי יש פה באמת אנשים שהולכים בדרך שלהם, ואנחנו רוצים שגם אתם תרגישו שאתם יודעים מה הדרך שלכם ואתם הולכים בה כמו שצריך. אז תלחצו פה על הקישור למטה, שבועיים במתנה, בלי, אתם יכולים אחרי זה לבטל, להמשיך, מה שאתם רוצים, שבועיים מתנה בלינק, פה למטה בשבילכם. אני גם שם לכם פה משהו מגניב, שלמד אתכם איך להוסיף איזה 0 או 2 למשכורת. מי שעצמאי כמה אפסים יפים בבנק, תבדקו מה זה, אני משנה מדי פעם. מעבר לזה, רשמו לערוץ שלנו חברים, תעשו סאבסקרייב, כפתור אדום למטה, יש פה ים של תוכן, כל שבוע מתארח אצלנו יזם אחר, שמראה לכם שאנשים לא פתאום נולדו מצליחים, אוקיי? היה מסע ארוך, היה כישלונות, היה בכי, היה כאב, היה צער, היה דמעות, והצלחה באה בסופו של דבר גם למי שלא נולד עם כפית זהב בפה ומוכן לנגוח בקיר מספיק עד שהקיר יישבר. אז אנחנו שמחנו לארח פה את דורון. שמחתי להתארח, כיף איתכם. היה מאוד מעניין. תמשיכו לעשות טוב. בהחלט, אנחנו נתראה שבוע הבא. כל הסודות להצלחה בעסק האינטרנטי. זה לבנדר החדש מזל טוב, שי סגל. יאללה חברים, שייך ביי ביי. להתראות.